היי חברים, כאן עם ריזיקדון, והיום אני עם אורח מיוחד כאן, אורי, חבר שלי, שאני לא אחנוק אותו. ותקשיבו, היום אנחנו הולכים לעשות אתגר. אתם יודעים איזה אתגר? איזה אתגר, אורי? אתגר כריות. יפה. אנחנו נעמיד כאן כמה כריות, ומי שיצליח לשב כאילו על הפוך הזה, אתם עוד מעט תראו, אנחנו נביא פוך וכמה כריות, ומי שיצליח לשבת אחר בזמן ינצח, יזכה. ואני לא מגלה במה. אורי, תביא תפוך. שים. שלא יסתיר את כל המצלמה. אתם לא רואים את זה, אבל יש כאן פוך ענקי. אתם רואים יופי. לא. אנחנו לא. זאת סבתא שלי. יאללה. אורי, אתה מוכן? אני ראשון. עד שזה יכאב לי. שכחתי לציין, חייב לעשות תרגילים באמצע. תירשתי. אני לא אתן. וואו. ואל תפיל אותי. לא להפיל אותי. אני רואה את הפרצוף שלו כזה. אתה לא מבין כמה זה חונק. טוב די, אין לי כוח. אני שרדתי מינוס פלוס דקה. רק אני אומר, מי שנרשם ביומיים הקרובים יקבל מתנת גיימר. כן, מתנת גיימר. מתנת גיימר. אין לי איזה כאן עכשיו על הסט, אבל זה יהיה משהו מטורף. אוקיי, אורי, בוא נסדר לך. היי, אורי, עוד לא. ואם שכחתם, לעשות סאב למטה. כאן, למטה. או שאם אתם רואים את זה, או שלפעמים זה גם למעלה. נעשה קישור בתיאור אולי למשהו מגניב מאוד. אורי, תתחיל. אני שרדתי דקה. אורי. כן. ובסרטון הבא אתם תראו הולך להיות משהו מטורף. אנחנו הולכים לעשות עוד אתגר. אורי, אתה עוד מעט. בסרטון אורי, הבא, אם זה מגיע ל4 דקות ו10 שניות אתה מנצח. כי אני שרדתי דקה. בסרטון הבא אנחנו הולכים לעשות אתגר. אתם מכירים שעושים את האתגר קרח הזה, שעונים על, שעושים שאלה ומי שמצליח כאילו, ומי שלא מצליח את השאלה אז הוא מקבל מים לפרצוף. ותרשמו למטה סאב, תעשו פעמון ולייק וביי. אורי וביי. אורי ניצח לצערי, אבל אני אראה לו מה הייתה המתנה שלו. כן, זה לא חלק מהמתנת גיימרים. ביי.